שמי נוגה קובץ', למי שמכיר ולמי שלא מכיר. אני המייסדת והבעלים של חברת טק דיזיין. החברה שלי מתמחה בעיצוב פנים בהדמיה ממוחשבת. והיום אני רוצה להזמין אתכם לטיפ השלישי שלי. הטיפ השלישי שלי היום מדבר על טלוויזיה פלזמה בשילוב קירות גבס. היום אני רוצה להראות לכם את מגוון האפשרויות, ובאמת אין סוף אפשרויות של שילוב הקיר גבס עם טלוויזיות פלזמה שאתם בעצם שמים על הקיר, ובעצם בעזרת השילוב בין שני האלמנטים האלה אתם יכולים ליצור בבית אפקטים מדהימים, מרהיבים, שיאפשרו לכם באמת לתת לבית את הטאץ' הזה שאותו אתם חיפשתם ורציתם, וכולו בעזרת השילוב הזה של טלוויזיה וקיר גבס. חשוב לעשות את זה נכון, חשוב להתייעץ עם בעלי מקצוע. אני מזמינה אתכם לצפות במגוון האפשרויות שיש פה בעזרת ההדמיה שאני מציגה בפניכם. תודה שצפיתם בסרטון, אני מזמינה אתכם להצטרף לטיפ הבא שלי. תודה רבה ולהתראות, ביי ביי.